אהלן חברים, מה קורה? את הסרטון הזה הכנתי במיוחד עבורכם, מנהלי השיווק, כדי לספק לכם שקט תעשייתי בכל הקשור לאתר הוורדפרס שלכם. קוראים לי נתנאל זקן, מתכנת ואיש שיווק עם ניסיון של 8 שנים. הצוות שלי ואני נותנים שירותי פיתוח ודיגיטל למנהלי שיווק בחברות וארגונים מובילים בארץ. אנחנו מבינים את הצרכים שלכם ומדברים בשפה שלכם. בסרטון הזה נדבר על אתר האינטרנט, בסיס האם לכל פעילות דיגיטלית שאתם מבצעים. כמה פעמים הרמתם קמפיין מאומן עם תקציב גבוה, ותוך כדי חשבתם האם האתר מתפקד טכנית כמו שצריך, האם הטופס לידים תקין, והכי חשוב, האם כל יוזר שנכנס לאתר מקבל את חוויית המשתמש הטובה ביותר. ב-One of Us, הצוות שלי ואני מציעים שירות תחזוקה חודשית קבועה על ידי מתכנתים שמומחים בוורדפרס. השירות כולל עדכון גרסאות וורדפרס ותוספים, ניהול תוספי אבטחת מידע, שיפור ביצועים ומהירות, שירות טכני בזמינות גבוהה, ובעצם כל תוספת שהאתר שלכם צריך. כן, גם אם הוא בנוי בקוד ולא באלמנטור. אגב, גם אם נתקלתם בקשיים טכניים בבניית משפך השיווקי, יש לכם למי לפנות. מזמין אתכם להשאיר פרטים למידע נוסף.